עיקר הנס היה העניין הזה שבלילה הוא נדדה שנת המלך, פה התהפך המצב ונעשה פעולה גדולה. צריך להבין בכלל מה שקרה פה, מה כל כך הסיפור הזה, שעושים סיפור מהלילה הוא נדדה שנת המלך, תוקפו של נס. בתרגום שני כותב לנו שהמלאך מיכאל הראה לאחשוורוש שהמן רוצה להרוג את בעלה של אסתר. ככה הראה לו, המלאך מיכאל הראה לו לאחשוורוש שהמן את מי רוצה להרוג את בעלה של אסתר. מה האמת? האמת שהוא רוצה להרוג את מרדכי שזה בעלה של אסתר, אבל מה הוא הבין? הוא הבין שבעלה של אסתר זה הוא, אחשוורוש, הוא בעלה של אסתר, נכון? אז לא היה פה שם שקר, והיה פה דברים של אמת לאמיתו, כן? זה מדבר פה, הקדושת לוי אומר, לא ייתכן לעשות ניסים עם שקרים. שקרים לא עובדים, ושקר זה מעשית רחה. אז אפילו שצריך פה ישועה ומה שלא יהיה, אז מראים לו את האמת, אומרים לו, הנה, המן רוצה להרוג את בעלה של אסתר, מה שאתה מבין אחרת, יש לך בעיה. זה האמת לאמיתו. זה רואים שכמה צריך להתרחק ממידת השקר, אפילו כאן היה צריך לישוע לעם ישראל, אבל עם שקר זה לא עבד. עכשיו, זה גמרא אומרת, שהקדוש ברוך הוא עשה, הכעיס עבדים על אדוניהם לעשות נס לצדיק. מה זה עבדים על אדוניהם? זה בקטן ותרש, הם מרדו באדון שלהם, למה? כדי לעשות נס לצדיק. מה נו אומרת הגמרא מרדכי? שיוודע הדבר למרדכי. ואז ויכתב בספר הזיכרונות דברי הימים. אומר, אז אם כן אנחנו רואים שתוקפו של נס הזה דווקא היה פה, וכאן עושים סיפור גדול מהסיפור הזה. ולכאורה, כן? ועוד הגמרא מספרת לנו כמה וכמה ניסים נעשו פה. הגמרא אומרת במסכת מגילה דף ט"ז ששימשי היה מוחק את המעשה של מרדכי עם בקטן ותרש וגבריאל היה כותב. רואים שהיה בזה עניין גדול שכל הסיפור הזה שמרדכי ירכב על הסוס ויאמרו לפניו ככה יעשה לאיש. אילולא זה הנס שפורים לא קורה. לכאורה אנחנו לא מבינים את זה ואנחנו מבינים שלכאורה זה מיותר הנס הזה. אפשר לוותר עליו. אסתר תביא את המן לסעודה, והיא תגיד שצר אוהב המן העזרה הזה, והוא ימות. מה צריך את הכבוד והדר הזה? מרדכי יצא בפני המלך בלבוש מלכות, כל הכבוד לזה, אבל לקרוא לזה תקרוא תוקפו של נס, והקדוש ברוך הוא עשה פה ניסים ממש, כל מעשה המגילה כמעט ולא היה שם ניסים. הכל היה בדרך הטבע, מלובש מאוד חזק. פה היה ניסים, שימשי מוחק, הבן של מי? של המן, וגבריאל כותב. מה כל כך היה סיפור פה? אלא צריך לומר, ככה, קודם כל דיברנו על זה בעבר, שכאן מרדכי קילל את עצמו, ואמר, הוא יהודי או צלוב, ואת זה תפסה זרש ויצא לגדו. עכשיו, איך מתקנים את הכללה הזאת? תודה רבה. איך מתקנים את הכללה הזאת? הכללה הזאת צריכה להיות מתוקנת, איך? על ידי זה שהיועצים שלו קיללו אותו. איך היועצים שלו קיללו אותו? אמרו, אם מזהר היהודי מרדכי, נפול טיפול לפניו. לא הספיקו לגמור את המשפט, ואז הרצים יצאו דחופים. אילולא הסיפור של ככה יעשה לאיש, אילולא הסיפור שהיועצים נאספו מחדש בגלל הסיפור הזה, מזהר היהודי מרדכי תרפול טיפול לפניו, אילולא היו מקללים אותו, המצב היה קשה. כל הרעיון פה זה מה שקיללו אותו. מה? זה אותו לילה. זה קרה עכשיו, זה אותו יממה. מה זה אחרי זה? אני שואל מה שאלנו. למה היה צריך, מה שאלנו? למה צריך שיהיה בלילה הוא נדדה שנת המלך? ואז מה? ככה יעשה לאיש. המן בא אל ביתו, אבל וחפוי ראש, ואז אמרו לו יצב, אם מזה יודע מרדכי, אפול תיפול לפניו. ואחר כך זה היה. נכון. אילולא היה לקח את מרדכי אל הסוס, אולי היה בא לביתו, אבל וחפוי ראש, והם לא היו מייעצים לו את זה. היה אספת חירום.
שהאמן מסתובב ברחובות בצורה שפלה כזאת, מיד היועצים נאספו לאספת חירום. זה היה מצב לא נעים בכלל. משהו השתנה פה ב-180 מעלות, בצורה חזקה מאוד, השתנה פה משהו לרעת האמן. מה קרה? איך יכול להיות משנה למלך המכובד ביותר שכולם משתחווים לפניו בהשפלה נוראית כזאת? אז לכן אנחנו מרוויחים מהסיפור הזה, אם מזה היהודי מרדכי מהפול תפול לפניו, שהם קיללו אותו. בזה שקיללו אותו, זה היה הישועה של מרדכי. כל עוד שלא קיללו את המן, היה כאן קללה רק כלפי מרדכי, שהוא קילל את עצמו ואמר הוא יהודי יוצא לוב, והיה בזה חסרון גדול. מה גרם למהפך? הלילה הוא נדדה שאת המלך גרם למהפך הזה שהם יבואו ויקללו אותו. כי הוא קילל את עצמו. הוא אמר הוא יהודי יוצא לוב. ונתפס על הכללה הזאת. זה מה שזרש תפסה בו. אבל מה הקשר של בין זה לבין... בוא נדבר יותר עמוק. בוא נלך קצת יותר עמוק. משהו שהתחדש עכשיו. הרי משהו הפריע כאן לאמן. מה הבעיה של אמן הייתה? למה היה צריך לתלות את מרדכי על הבוקר ועוד לפני הנץ ממש, וכל הלילה עבד קשה והכין את העץ? הסיפור היה זה בגלל שאסתר הזמינה אותו. אילולי אסתר הייתה מזמינה אותו, אולי היה צריך לתלות את מרדכי כל כך מהר, יש לו זמן, הוא לא ממהר, יחד עם כל היהודים, הכל בסדר. מה קרה פה? כאן החסרון היה שהזמינה אותו. ואז מה אם היא מזמינה אותו? אז הבעיה היא, וזה כתוב בפסוק מפורש כמו שנראה את זה עוד מעט, שהמן היה מתקרב לחצר המלך, בשער המלך, אז היה רואה את מרדכי. ברגע שהוא רואה את מרדכי, הוא לא יכול להירגע. הרי תשמע, הוא יודע מראש שזה עתיד לקרוא, וכבר זה קרה לו יום ולא יומיים, וזה קורה תקופה ארוכה, והעצבים שלו לא נרגעים. וכל פעם הפסוק אומר, קראת מרדכי, המן, את מרדכי, שלא קורא ולא משתהווה לו, וימלא המן חמה. תצייר לעצמך את מרדכי, הקטנצ'יק הזה, את המן, הקטנצ'יק הזה, כולו אדום ועצבני, כמו שאומר הפסוק, וימלא אמן חמה. זה לא קרה לו יום אחד ולא יומיים, זה היה קורה כל יום, לפחות פעמיים ביום. כל פעם שהוא צריך להיכנס ולצאת משער המלך, הוא מתמלא בעצבים, כמו שהפסוק מעיד עליו, וימלא אמן חמה. אוקיי, עכשיו, ברגע שאמן היה קרוי למלך להיות מסתר, למסיבה, משתה של שלושה אנשים בלבד, משתה היין, לא אוכלים שם כלום, רק שותים יין. כן? כמו בית מרזח כזה, יושבים שלושה חבר'ה ושותים יין. ככה, נהנים. אז אומר, אם הוא יבוא עצבני למקום כזה, זה מאוד יורגש. זה לא שאתה בא לאיזה מסיבה של 100 איש, אתה עצבני שם, נו, לא כל כך שמים לב. האווירה תהיה מורעלת. עבורה תהיה לא נורמלית ברגע שהוא יבוא לשם עצבני. ולכן זה היה הבעיה של המן. איך אני יבוא לשער המלך? איך אני יבוא לשער המלך ואיך אני יבוא לאסתר מחר למסיבה? ואיך אני יכול להיות שמח מיין במסיבה? ברגע שמרדכי יעצבן אותי בפתח. זה ששתו אמרה לו, יעשו עץ גבוה 50 אמה ובבוקר אמור למלך. ויתלו את מרדכי לעץ, ובוא אל המשתה שמח. ובוא עם המלך, אל המשתה שמח. החסרון שלו בפסוק כתוב מפורש, שהחסרון של המן היה איך לבוא מחר למסיבה שמח. זה חידה פשוט. אם מרדכי בשער המלך מעצבן אותו, הוא יודע את הלוז שלו, את הלוח זמנים, הוא צריך להגיע בערב, מחר הוא לא יבוא גם בבוקר, הוא מוזמן לאסתר. צריך לבוא בערב. מרדכי יתייצב בערב לעצבן אותו. איך אני יכול לבוא למשתה שמח ומרדכי בשער המלך? אמר לו זה ששתו, על הבוקר תתלה אותו, ואז בערב כבר אתה תבוא שמח. הכל יהיה בסדר. זאת אומרת, שההזמנה של אסתר גרמה לגזרה על מרדכי בצורה מהירה ביותר, שעכשיו צריכים להרוג את מרדכי יותר מהר, נכון? אסתר באה פה לעשות ישועה למרדכי, לעם ישראל, ולמעשה היא הפכה את הקערה. במקום לעשות ישועה, הנה עכשיו מרדכי נמצא בסכנת חיים, כל הלילה עובד קשה, זה שאשתו אריזל משבח אותה מאוד. הוא אומר שהיא הייתה אסתרולוגית גדולה, מחשפת. הוא היה אסתרולוג, זרש.
מחשפת גדולה יותר מכל המחשפים, והשיגה השגות בכישופים שלה, מה שאף אחד לא יכול להשיג. והיא אמרה לו, על הבוקר תתלה אותו, ונגמר הסיפור. הרי זה כל הנס של פורים שנקרא על שם הפור. מה זה פורים? השם הפור. זה נשמע משהו קצת שולי ביותר בכל הסיפור פה, שנכון, אמן עשה הגרלה. נו, מה, בגלל זה קוראים לזה פורים? על איזה הגרלה קטנה שהייתה פה? מה הסיפור? אז מביא בספר חמדת ימים בשם הרב אברהם צהלון. אומר, זה היה הנס של פורים, ההגרלה. למה? אילו ההגרלה הייתה באופן מיידי, זה או תוך שבוע, תוך חודש, אז היה מצב קשה. עם ישראל לא היו מספיקים לחזור בתשובה, והמצב היה קשה. קדוש ברוך הוא, החסד הגדול שלנו היה פה בפורים, שמה? שההגרלה אומרת שיהיה עוד שנה, יש לך אריכות זמן. תפס אותו 11 חודשים, הגרלה הייתה בניסן, אמר לו ביוד ג' באדר, כמעט 12, 11 וחצי חודשים, לקח זמן. אם ככה, אנחנו, יש לנו נשימה ארוכה. עד אז, כבר אמן התעלה ובנה, והכל הסתדר, זה הרבה הרבה זמן. הפורים, ההגרלה עשתה את כל הנס הגדול פה. וזה החסרון הגדול שעכשיו אסתר הופכת את הקערה. אסתר פה הולכת להציל את עם ישראל, מזמינה את המן למשתה, ומכינה את התחבולה שלה, אבל מה היא גרמה בזה? היא גרמה בזה אסון. עכשיו, על הבוקר, מודחי צריך להתעלות על העץ. כל המעלה שלנו זה להרוויח זמן בחיים. תדחה דברים, לא לקרות שיקרה מהר. בגלל ההזמנה שלה, עכשיו המן רוצה לתלות את מרדכי באופן מיידי. וזה חסרון גדול. וזהו בלילה הוא נדדה שנת המלך. היה כאן, זה הנס הגדול שהתחיל פה פורים לתקתק בצורה מהירה. ברגע שאתה התחלת הילוך, אתה חייב כבר עכשיו להלך בצורה מהירה, היה צריך הערה גדולה, ופה פורים התחיל להיות חזק. אולי ההצלה של מרדכי. בשלב זה אני מדבר רק על מרדכי. מרדכי הוא הגן על העם, כמו שאומר רבנו ארי. ההערה של מרדכי הגן על העם. וזה השיג אמן בהשגות שלו, שאם הוא רוצה להתנגד לעם ישראל, הוא צריך קודם להעלים את מרדכי. ברגע שמרדכי קיים, הוא המצדיק המגן על הדור, ואי אפשר לעשות לדור שום דבר. אז הוא צריך עכשיו לדעת איך להרוג את מרדכי. וזה שאשתו יעצה לו את זה, וכל זה קרה רק בגלל הזמנת אסתר. אז ההילוך מהיר התחיל, ולילה הוא נדדה שנת המלך מלכו של עולם. ההערה הרוחנית הגדולה, כמו שקורא לזה אריזה על יסוד האבא, התחילה להיות פה. כדי להציל את מרדכי, שהוא הערה של יסוד האבא, וכל זה הנס הגדול שקרה פה, כדי שמרדכי לא ימות. עכשיו, הוא בלילה הוא... המן לא ישן כל הלילה, אז כן, שם משמר, כן? תיקון קראת. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. לא, לא, יש כאלה, התיקון עוזר, יש כאלה, באמת שזה ככה, שהתיקון גורם שימות יותר מהר. כן, כן. אנשים שנגזר עליהם למות, והם סובלים מסורים נוראים, עושים לו פגעי נפש או תיקון, הוא גומר מיד. כן, כן. התיקון עושה לכאן ולכאן. זאת אומרת, שלא יהיה מצב של ביניים, מצב של סבל. או ישועיים אפשרי, או בלי, אז צד שני. כן. שמרחם. אז אם כן, זה אמן כל הלילה הוא, אז עבד קשה והכין את העץ. ואז בעלה נדה שאת המלך, ואז זה הסיפור הגדול שהעירה הגדולה שהייתה באותו יום. עכשיו, גם עוד, כל מה שאסתר באה ואמרה, איש צר ואוהב המן הרע הזה, זה גם לא היה בא לאוזניים טובות של אחשוורוש. תשמע, זה משנה למלך, פתאום המלכה מתנגדת אליו, אומרת לו, הוא שונא אותי וזה, אתה יודע, זה משחק ילדים פה, מה, המלך יהרוג אותו כל כך מהר, זה לא הולך ככה. אבל על ידי נדדת המלך, מה קרה? החשדות של מי? של אחשוורוש, העלו דרגה. כמו שמובא במדרש, שכל הלילה הילדים של אמן היו חותכים את העצים בפרדס של אמן, בבוסטן שלו, אומר, מה אתם עושים? אבא שלנו אמן ציווה אותנו לחתוך את העצים. ועוד הוא בא אליו ואומר לו, מלך חפץ ביקרו, מה לעשות? ואז אחשוורוש מבין מה הוא חושב שזה הוא, לא משנה שהוא יטמין לו פח פה, שזה מרדכי. ומה הוא מבקש?
לבוש אשר לבש המלך, וסוס אשר לבש המלך. מי מבקש בקשות כאלה? שמעת בהיסטוריה בקשות כאלה? כאילו, מה מדובר פה? זה נשמע מוזר ביותר, כן? ועוד מה הוא רוצה? בנתון גם רצה את הכתר, תראו את הזה, באשר ניתן כתר מלכות בראשו, לא מתבייש. המלך אין לו שתי כתרים, זה איך אומרים? יש אחד. והוא רוצה גם את הכתר של המלך. אז אם הישאר המלך עם הקרחת שלו, בלי שום דבר, ילבש קומטה, מצחייה, מה ילבש? מה זה לקחת למלך את הכתר גם? כאילו, איפה הוא הגיע? ובאמת אתה רואה שהוא לא קיבל את הכתר. ונתן לו, הוא אומר לו, הוא אומר למלך, מה קח את הלבוש, את הסוס כאשר דיברת. ויקח את הלבוש ואת הסוס, לא היה למרדכי כתר. זה כבר, הוא עבר כל גבול שהוא ביקש את הכתר, זה לא בא בחשבון, ואין דברים כאלה. זה דבר מעניין גם בהלכה, רואים, ששלמה המלך הכתיר אותו דוד בחייו, שנתן לו את הכתר על הראש. זה דבר פלא, אין דבר כזה כתר לשתיים, כתר זה מלוכה. לשחק קצת עם תפורה אחרת לא נורא, אבל כתר זה כתר. המן רצה את הכתר, וזה גם הוא לא קיבל. זה לא... מי? שאין מלכות בחיים לשתיים. אצל דוד ו... לא, דוד ושלמה היה משהו מיוחד. ששלמה מלך בחיים של דוד זה פלא. זה פלא, זה לא... לא, אבל בעולם, לא. תמיד זה גומר, זה מתחיל. פה היה זה משהו, זה היה פלא, זה פלא. לא, שאול היה כלום, זה לא כתר, לא כלום. שאול איבד את הארי. אין סתם. ישב בארמון שלו, אבל לא... רוב ישראל היה עם דוד, מה אתה רוצה? בזמן ששאול היה חי, שאול היה מלך, דוד היה בורח. כן, אבל לא, לא מלך בירושלים, מלך בחברון. היה למלכות לדוד סוג מלוכה שהיא. טוב. עכשיו... עוד הסבר בפנימיות, למה כתר ניתן דווקא להמן ולא למרדכי. אך במובן, איך הסיטרא אחרא יונקת? כדי לקבל שפע, צריך להיות, לקבל שפע מעשרה, עשר ספירות, צריך שיהיה קבלת האורות לפי סדר. אז אם אדם שומע תורה ומצוות בשלמות, בלי חסרון הוא יקבל. אם יש לו חסרון ולו קטן, הוא לא יקבל, כי זה לא מסתדר, זה לא יורד השפע, כמו שצריך, זה נתקע באיזה מקום. איך הסיטרא אחרא מקבלת? מקבלת מהכתר מאחורה. זאת אומרת, היא מקבלת ישירות מהכתר. ולכן המן עשה עץ גבוה 50 אמה, שזה לרמוז להמשכת הירה מהכתר, ולכן הוא רצה את הכתר, כי הסיטרא אחרא יונקת מהכתרים. זה 11 סממנים שיש, 11 כתרים דמסעבותה. 11 כתרים של סיטרא אחרא. וכן האמן שהוא יענק מהכתר, הוא רצה את הכתר, דיבר על הכתר, אבל מרדכי שהוא יונק מהקדושה, הוא לא צריך את הכתר. זה רמז לזה. רמז, 50 אמה, עץ גבוה, 50 אמה, לרמוז לכתר. למה דווקא זה? אז אומר, כתוב, גביער חיית קנה. ה' נעשה קוף, וזה נקרא לחיצונים. ברגע שלקח שלמה את בת פרו, אז ירד גבריאל והוריד סרטון בים, וזה נעשה לי הייתה לשל יוון. זה נקרא לחיצונים. זאת אומרת שהאי נעשה קוף, גער חיית קנה, האי והחט נעשה קוף, הקוף זה ירידה למטה, קוף זה 100, חצי שלו שזה חתוך ולא נותן ניקה לחיצונים זה 50, כן? ב-50 יותר זה האי ניקה לחיצונים. איך שיהיה, אז בצורה כזאת, אז יוצא לנו, מה שאלנו, למה צריך את הנס הגדול הזה? מה שגרם פה לאחשוורוש לתפוס ראש טוב ולהבין שהבן אדם הזה חותר נגדך לא מהיום וזה מאוד מאוחר מדי אם אתה לא הורג אותו בדקות הקרובות, ב-24 שעות הקרובות, למה? כי הנה, שלח את הידים שלו להרוס את העצים, הוא בא על הבוקר, מי המלך חפץ ביקרו, רוצה את הכתר של המלך, לבוש שלו, להסתובב ברחובות כמו מלך, אז מה נשאר? רק שהוא יהרוג בלילה את אחשוורוש. וכבר הכל מסודר. זה כבר בנה אצל אחשוורוש מערכת חשדות כבדה מאוד נגד המן. ברגע שבא אסתר ואמרה איש צר ואוהב המן הרן הזה, אז נפל עליו עד הסוף. זה תפור, זה היה תפור. אבל ברגע, אם לא היה את הסיפור של ככה יעשה, הוא לא היה מקבל את זה אחשוורוש כל כך מהר, שהיא הייתה אומרת איש צר ואוהב המן הרן הזה, לא היה סגור. אמר לה, טוב, נראה מה נעשה, נשאה אותו, אתה יודע, יש כל מיני... טוב,
כן, נבדוק, כן, נקרא ליועץ המשפטי, וכן, נעשה משהו. שמעתי משהו יפה מחילה כבודו, אומר שמה, כנפול טיפול לפניו, אומר, זה לא כמו כללה כזה. ואמר לו, שהמלכים של עם ישראל תעמנים. כן, כן, נגיע לזה, כן. כן. בואו נמשיך. אז זה, תרגום שני, נראה אם נצליח. יופי. אנחנו ממשיכים. עכשיו אם כן, מובן למה שזה תופס את העניין הגדול הזה, שבליל ההוא נדדה שנת המלך מכו של עולם, שזה היה הרעה הגדולה הזאת. כן. עכשיו עוד אומר, בספר תפארת שלמה מרודומסק אומר, אומר שזה העניין שהיה אצל מרדכי ואסתר, שמה? ששמעה קול וזעקה על צרת ישראל, שלחה לו הרע של מרדכי בבכי בגדים, כן? להסיר סרקו מעליו ולא קיבל. יפה. אומר ככה, שהיא שמעה שמרדכי עושה תעניות ובחיות וצומות, היא רמזה לו, ככה לא מגיעים לישוע. אם אתה רוצה להגיע לישוע, אתה צריך להיות בשמחה. לכן מה שהיא לך לא מיד, להביא לו, להביש לו בגדים ולהסיר סרקו מעליו. אבל הוא לא הבין את הרמז ולא קיבל. אומרים לו, בוא, קח תלבש בגדים, תהיה שמח, ישוע צריך להיות בשמחה. והוא לא קיבל את זה. הוא אמר, אני בצר של ישראל ואני לא קיבל את זה. היה צריך כאן לשמח את מרדכי. היה כאן כבר, לעם ישראל היה ישועה, עם ישראל חזרו בתשובה, צריך, היה כבר הכל מוכן לישועה. מה החסרון היה? חסרון היה שמרדכי היה בעצבות ולא בשמחה. והיה צריך שמח אותו על ידי הסיבוב הזה שככה יעשה לאיש, וכל הסיפור הזה שמח את מרדכי, ואז מרדכי הגיע לשמחה, ואז הישועה יכלה להיות. היה צריך כל הנס הגדול הזה בליל ההוא נדדה שנת המלך, להביא את מרדכי למצב של שמחה. זה קצת סותר את מה שאמרנו שבוע שעבר. מה קרה? שהוא ידע הכל. מי זה הוא? שמרדכי ידע. כן, הוא ידע, נכון. בכל זאת הוא הצטער והחזיר, בכל זאת הוא הצטער. אם הוא ידע הכל, אני צריך לקחת. לסמוך, להתלבש, לבוא בשמחה. כן. טוב, ואומר המלך, מי בהצר? חז"ל אומרים, כל מקום שכתוב המלך זה מלכו של עולם. אומר לו, מי בחצר? מה זה מי? מי גימטריה שלו? 50. מי בחצר? מי? 50, עץ גבוה 50 אמה. מי הכין שיהיה מוכן להריגה יבוא? כן? מאמן בה. ואז אומר חז"ל, על העץ, לתת את מרדכי, על העץ אשר הכין לו. הגמרא במסכת מגילה דף ט"ז עמוד א' אומרת, אשר הכין לו, הכין לעצמו. נשאלת השאלה, באמת כולנו יודעים שבסוף המן נתלה על העץ, אנחנו מכירים את הסיפור, ובוודאי, יודעים, כן, הכין לעצמו, מה הגמרא באה לחדש לי? האמרי אמת מגור אומר ככה, גם פה יש מקרה הפוך, בא אחשוורוש, סליחה, המן, הוא חושב שהוא יבוא למלך ויספר לו סיפורים, מה, מרדכי פשוט מעצבן אותי, מפריע לי בנוף בעיניים, אני מבקש ממך אם אפשר כאילו להוציא אותו מכדור הארץ, בוא תהרוג אותו, מה נראה לך? זה אחד מעבדי המלך החשובים, וכבו שהוא מובא שהוא נתן לו לשבת, הרי למה בקטן והתרש כל כך עשו סיפור והרגו את מרדכי, סליחה, רצו להרוג את אחשוורוש, בגלל שמרדכי יושב בשער המלך, הם כל הזמן היו עומדים, כל המשמרת שלהם זה לעמוד ולעמוד בלי סוף, והוא יושב, והם קינו בו במה שהוא יושב. זאת אומרת שמרדכי היה לו תנאים טובים. מרדכי היה לו תנאים טובים מאוד בכל הסיפור הזה של המלוכה שלו, של שער המלך, שהוא ישב שם. בא פתאום המן, אומר לו, בוא תהרוג אותו, הוא לא יקבל את זה. אז מה עשה? יעצה לו עץ אשתו, זה ששתו על העץ אשר הכין לו. ובאמת ככה מובא בחז"ל, שהמן, בגלל שמרדכי לא השתחווה לו, חייו היו לא חיים. החיים שלו היו ממש, לא היו לו חיים. הוא מאס בחייו. הוא מאס בחייו. המן מאס בחייו בצורה קשה, זה הפריע לו עד עמקי נשמתו. כל הכבוד, כל מה שיש לו, לא שווה לו. והוא בא לעץ אשר הכין לו, הכין לעצמו.
הוא בא לאחשוורוש למסור לו בחזרה את הטבעת, ולאמר לו, אדוני המלך, תודה רבה על כל מה שהיה, ועל כל ההוקרה, ועל כל הערכה, אבל אני החלטתי להתאבד. מה קרה? אומר, זה הבן אדם הזה, מרדכי, מעצבן אותי, אני לא, החיים שלי לא חיים, לא ישן בלילות, כולי גוש עצבים, אין מה לעשות. קח את הטבעת, ואני מתפטר, ואני מתאבד. ואז אחשוורוש ישמע שמשנה למלך רוצה להתאבד על זה שמעצבן אותו וזה, וכזה, זה עזוע בממלכה, מה, משנה למלך מתפטר? שר הבריאות מתפטר, לא יודע מה, כבר זה עושה לכולם חשדות, מה אתה אמון פה, ולמה הוא צריך להתפטר? מה, אין בת העולם אתה הולך? יש לך מזכורת? אז מה זה אומר? מה הבעיה להישאר שם עם הקורונה? מה הבעיה? יש פה משהו נסתר? אז זה לא דבר כל כך בריא שמשנה למלך ככה, אז זהו, אשר הכין לו, הכין לעצמו, לרמוז שהוא אמר למלך, אני הולך להתאבד. ואז המלך אמר לו, טוב, אתה יודע מה, טוב, קח את מרדכי במקום. ככה, היה מסכים. לכן, זה הדרשה שנדרש ככה, זה פירוש נפלא. עוד פירוש יש בזה, אשר, העץ אשר הכין לו, הכין לעצמו. אומר, מה הכוונה? הגמרא במסכת ביצה, דף בית עמוד בית אומרת, והכינו את אשר הביאו. הגמרא אומרת שהכנה לשבת זה מצווה. לשון הכנה לא נאמר, אלא על דבר שהוא מצווה. דבר שהוא לא מצווה, אין בו לשון הכנה. גם פה, כאן כתוב, על העץ אשר הכין למרדכי. איזה מצווה זאתי? איזה מצווה יש להכין עץ למרדכי? הוא אומר, מה השאלה? בסוף זה היה עץ בשביל המן, וזה מצווה גדולה להרוג את המן. אז זה אומרים חז"ל, אשר הכין לו, הכין לעצמו, ללמד אותך, למה יש בזה הכנה, למה יש בזה מצווה גדולה של הכנה. כן, יפה. מה זה? כן? איזה חמש? דיברנו על זה שבוע שעבר, אתה לא יוצא מזה. יותר מ-10 קומות. 10 קומות. 25 מטר גובה. 25 מטר גובה זה בין 9-10 קומות. כן? עוד יש בירוש בזה, יש גמרא במסכת פסחים דף כ"ח. הגמרא אומרת שמי שיורה את החץ הוא מת בזה. זה כלל מאוד גדול בבריאה. שהרבה הרבה אנשים היו בהיסטוריה שהם עשו לעצמה, הם עשו דבר והם בסוף, הם הראשונים שמתו בדבר הזה. זה כלל מאוד גדול. יש את הראשון שעשה אווירון, שהמציא את ההמצאה, הוא מת הראשון, נפל ממגדל האיפל, הוא אמר שהוא יצליח לעשות ככה וככה וכל הסיפורים שלו, והוא נפל והתרסק. היה השייח הראשון שעשה חללית, כן? איך זה חללית? שמו את כל הלהבות וזה על הכיסא שלו, הדליקו את הלהבות והוא עלה בסערה השמיים, זה החללית הראשונה שעלתה. זה ככה זה, יש אנשים שהמציאו פטנטים והם הראשונים ששילמו את המחיר. Okay. בור קרא ויחפרו, זה גמרא מסכת פסחים דף כ"ח. אומר גם פה, המן המציא משהו ייחודי, לתלות בן אדם, צריך לתלות בן אדם, על עץ 3 מטר גובה, מה צריך יותר מדי? אומר לך לא. הוא מחפש משהו, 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 שכולם ידעו מזה, ולא היה דבר כזה בעולם. עץ, גבוה 50 אמה, לעשות עץ כזה, זה מאוד קשה. כן, שאומרים שהוא לקח את זה מטבעת נוח, לא יודע מאיפה, השיג עץ, ועץ צריך יסודות, זה מאוד קשה להשיג עץ כזה, ולעשות אותו, זה לא כזה פשוט. לכן, הוא רצה לעשות למרדכי מיטה ייחודית, לא משהו אחר. אבל מה זה קרה? הוא עצמו נפל בזה, וזהו, אשר הכין לו, הכין לעצמו. הוא רצה לעשות מרדכי מיטה ייחודית שאין אף מקום כזה ושמיטה כזאת היא, ואכן הוא שילם את המחיר. זה בחמש מטר עץ הרב, זה צריך להיות משהו חובי חייתי? משהו מעניין זה היה, כן. אז זה אומר לך. מה? אתה יכול לראות את זה פה ב-25 מטר, אתה יכול לראות. אבל לא, דבר כזה לקחת את זה, לשים אותו, לזרוע אותו. 25 מטר זה 9 קומות, מה אתה מדבר? באמת? באמת? כן, באמת, באמת? לא, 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 לא,
אה, לא מתים כל כך מהר. טוב. שבת ליד. שבריים. זה מה שהכינו לו הילדים. כן, זה גמרא בפסחים, דף כזה. הילדים שלא הכינו לו. לא יאומן. טוב, עכשיו אומר המדרש, מדרש הבא. לאחר שעשה המן את העץ, הלך אצל מרדכי. כן? ומצאו שהיה יושב בבית המדרש בלילה, הם עשו תיקון קרת, למדו כל הלילה. מרדכי למד עם התינוקות כל הלילה. והתינוקות יושבים לפניו וסקים במותניים, ועוסקים בתורה, והיו צועקים ובוכים, ומנה אותם. המן התחיל לספור את כולם, עשה מפקד שם, ומצא שהיו שם 22 אלף תינוקות. זה פלא, איזה מקום גדול כזה הוא הצליח לאסוף אותם. מעניין. 22 אלף. השליך עליהם שלשלאות של ברזל, והפקיד עליהם שומרים ואמר למחר, הרוג את אלו התינוקות בתחילה, ואחר כך את לית מרדכי. זאת אומרת, הוא רצה להספיק עוד באותו לילה, הוא הספיק הרבה באותו לילה, כן? הוא הספיק באותו לילה לבנות את העץ, הספיק להגיע למרדכי, לראות אותו עם התינוקות, ספר את כולם, שם לכולם אזיקים, וחזר ואמר, אני אספיק להרוג את כולם עוד הלילה, ואת מרדכי לפני הנץ, כמו שאמרנו, ובבוקר אמור, כן? תלות את מרדכי, הוא רוצה לתלות את מרדכי לפני הנץ, נכון? ככה אמרנו. ככה אמרה לו זרש, ובבוקר אמור את מרדכי. ולכן הוא בא מוקדם, לפני עמוד השחר, רצה להספיק. הוא רצה להספיק להרוג את כל ה-22 אלף תינוקות ומרדכי תוך כמה שעות. ואז היו אמותיהם מביאות להם לחם ומים ואומרות להם, בנינו אכלו ושיתו קודם שתמותו למחר ולא תמותו ברב. מושג חדש. זאת אומרת, זה היה סגור שהם הולכים למות. זה עניין של, זה משנה למלך, הצבא איתו, הכל איתו, כבר שם להם אזיקים. כאילו הוא רק הולך לסדר את העניינים האחרונים שהולכים להרוג אותם. זה היה סגור שהם הולכים למות הילדים האלה. ואז מה האמהות שלהם אומרים? אל תמותו מתוך רעב, תמותו לפחות מתוך שבע. זה מושג מוזר, נכון? אני שמעתי שלא עלינו סיפור מדהים בשואה, במשפט של דימניוק, היה שם בן אדם אחד שהעיד שם. הוא אמר שהוא הלך יחד עם אחותו, הם הלכו ברכבות לאושוויץ שם, והיא לבשה כמעיל אדום, הוא אומר, וכשכל הדרך היא אמרה לו, היא רעבה, היא רעבה, אין למה לאכול, והיה להם קצת אוכל, הוא אמר לה, אנחנו לא יודעים לקראת מה אנחנו הולכים, תתאפקי, אין עכשיו אוכל, לא יודעים מה יהיה, מה עוד נשרוד פה. ובסוף הם ירדו מהרכבות והם נפרדו. היא הלכה למוות והוא הלך לחיים, הוא ניצל. והוא מספר כאילו איך היא נעלמה לו מהעיניים לאט לאט עם הלבוש האדום שלה עד שהוא לא יכל לראות אותה יותר וזהו. כל החיים הוא לא סלח לעצמו שאחותו מתה רעבה והוא לא נתן לה לאכול לפני שהיא מתה. זה פלא, זה מושג שהוא כתוב פה. זה אומר פה, אמרו האימהות, באו לילדים ואמרו להם, בנינו אכלו ושתו קודם שתמותו ולא תמותו ברעב. מושג חדש, לא למות ברעב, מת, שימות טוב, לפחות לא להיות רעב. למות שמח. כן. מיד היום מניחים ידיהם על ספריהם ונשבעים בחיי מרדכי רבנו. ולא נאכל ולא נשתה, אלא מתוך תעניתנו נמות. זה היה הוויכוח פה איך למות, לא יותר מזה. וגאו כולם בבכייה. מי זה כולם? הילדים וההורים. יחד. עד שעלתה שוועתם למקום, ושמע הקדוש ברוך הוא כל בכייתם, באיזה שעה זה היה? כבשתי שעות בלילה. שתי שעות בלילה. ואז באותה שעה התגלגלו רחמיו של הקדוש ברוך הוא, ועמד מכיסא דין, ועשה בכיסא רחמים, ואמר, מה כל הגדול הזה שאני שומע גדיים ותלעים? עמד משה רבנו לפני הקדוש ברוך הוא, ואמר, ריבונו של עולם, לא גדיים ולא תלעים, אלא קטני עמך שהם שרויים בתענית, היום שלושה ימים ושלושה לילות. ומה רוצה האויב לשוחתם כגדיים ותלעים? באותה שעה נתן הקדוש ברוך הוא אותם מגרות שגזר עליהם שהיו חתומות באותם תתית וקרעה והפיל על אחשוורוש בהלה באותו לילה. עד עוד הכתיב בלילה ההוא. ילדים,
פחות מגיל בר מצווה, אנחנו לא יודעים לענות באיזה גיל הם היו. לא יודעים. 22 אלף מכל הסוגים. כן. זה חידוש גדול שהרבי מלובביץ' עומד על זה. קודם כל, התענית הזו שהיא שלושה ימים ושלושה לילות, זה דבר לא מקובל באף מקום, אין לנו שום תענית כזאת, ואפילו בתענית של עצירת גשמים, אין אף פעם כזה תענית. שלושה ימים רצוף, איפה יש כאלה דברים? ועוד ילדים קטנים, אפילו ביום כיפור אין לנו הלכות כאלה. מה? שלושה ימים, שלושה לילות, וגם ילדים. אלא התשובה שלהם הייתה למעלה מטעם ודעת. זאת אומרת, בוא נחשוב רגע, מה זה הצום עליי שלושה ימים לילה ויום? מה זה הצום הזה? התאבדות, שביתת רעב, עושים סנקציות לקדוש ברוך הוא, אומרים לו, אנחנו לא אוכלים, עד שיהיה פה ישועה, שלושה ימים, שלושה לילות, מה הולך פה? אלא זה תשובה. זה סוג תשובה עמוקה מדי, לא רגילה. תשובה מיוחדת הייתה שמה. ולא בדרך של שכל והבנה, אלא למעלה מהשכל. ואפילו ילדים קטנים היו בצום הזה. זה מראה עד כמה התשובה של עם ישראל באותו דור הייתה חזקה מאוד. זה היה תשובה ליותר מכל התשובות שיש, והם עשו צום חזק ובלי שכל, גם ילדים קטנים, וככה הם קראו את הכל, וככה הצליחו שהכל יהיה בצורה אחרת לגמרי. כן? אז לכן, כגודל התשובה, ככה הנס היה גדול. אגב, לילדים זה מאוד קריטי השלושה ימים. מה השאלה? זה מאוד מאוד קריטי. אני זוכר את עצמי כילד, הכיפור ראשון. בטח. אני זוכר שזה היה קריעת ים סוף. ממש. כן, לא פשוט. הרב חלפון הכהן מספר שהוא צם את הצום ראשון שלו ביום כיפור, הוא אומר, מעיד על עצמו שנשמתו הלכה לצאת. כן. הדור שלנו הם חזקים יותר. ברוך השם. אז זה עניין לשבור את הגשמיות. העניין של צום זה עניין לזכך את הגשמיות, להתנתק מענייני העולם הזה, להיות יותר רוחני. זה לא רק הצום, ואחר כך אתה חוזר לעניינים שלך. זה באופן כללי להתנתק מענייני הגשמיות. עכשיו יוצא שוב, בואו נתפוס את הפאזל, הפאזל מסתדר יפה, הכל המגילה זה פאזל הרי, צירוף מקרים. המן הולך בונה את העץ בשביל לתלות את מרדכי, הסיכוי שהוא לא יתלה את מרדכי בבוקר הוא קטן וקרוב מאוד להתקיים. מה גרם שהכל יתהפך והמאזן יתהפך והקדוש ברוך הוא יקום לכיסא רחמים ויקרא את הגזרה? זה שהוא הלך לבקר את מרדכי עם הילדים. הוא עשה את העץ, תלך משם, תישן, לא יודע מה, אתה לא רוצה לישון, תחכה ליד ארמון המלך, תישן על המדרגות כמו שאומרים, ובבוקר מה שאתה רוצה, תגיד למלך. לא, הוא עניין אותו ללכת לראות את השעות האחרונות של מרדכי היהודי, מה החיים שלו עושים, כאילו לתעד. אז הוא הלך לראות את מרדכי עם הילדים, ראה את מרדכי עם הילדים, התחיל איתם, שם עליהם שרשרות של ברזל, וגזר עליהם אחר כולם מתים, ואז התחיל שם בחיות וצעקות, חוץ מה שהיה לפני זה. לפני זה הם גם ברחו וצעקו, מה הם היו עושים? מתפללים, שקים במותניהם. אבל המן גרם להם, איך אומרים? רצה לענות אותם, איך אומרים? את השעות האחרונות שהם עוד חיים. אמר, אני אראה לכם איפה אתם תהיו עכשיו. ואז הכל הזה גרם בבית דין של מעלה, שהקדוש ברוך הוא קם מכיסא דין לכיסא רחמים וקרא את הגזרה, והביל את אחשוורוש, ואז אחשוורוש לא ישן, והתחילו עם ספר הזיכרונות דברי הימים, והכל הסיפור התחיל להסתובב. אם המן לא היה הולך למרדכי, היה מכין את העץ, אבל לא היה הולך לילדים ומרדכי, והיה מעורר אותם ומעצבן אותם, וגורם להם בחייה מיוחדת, גם כן הנס לא היה קורה. ומרדכי היה כנראה משלם את המחיר, ואסתר במקום להציל את עמית מרדכי, את הגורמת לו למות מהר מאוד. כן? הכל ככה בצורה כזאת היא מיוחדת. תפור, זה משהו מדהים. כן. עוד אומרת הגמרא במסכת תענית, סליחה, במסכת מגילה, הגמרא דורשת ואומרת לנו, הבלעזר אומר, מה דכתיב בעל צלתיים ממחה מקרה, ובשפלות ידיים ידלוף הבית, בעוון עצלות שהייתה להם לישראל שלא עסקו בתורה, נעשה שונאו של הקדוש ברוך הוא מח, ומח אין העני, שנאמר וימחו מערכך. כל החטא של עם ישראל שם בזמן של אחשוורוש היה
הכל התחיל מלימוד תורה. כמו שחורבן בית ראשון היה בגלל לימוד התורה לזמה מתורתי, אומר גם עכשיו. אם עם ישראל לא עוסקים בתורה, קדוש ברוך הוא כביכול, מח. זה אני, אין לו יכולות כביכול, והסטרחה עושה מה שרוצים. ואין מקרה, אלא הקדוש ברוך הוא שנאמר, המקרה במים עליותיו, זהו, בעצלתיים. בעוון זה שאנחנו עצלים מלימוד תורה, ימח המקרה, הקדוש ברוך הוא שהוא מקרה במים עליותיו, ימח, ימח, חס ושלום, שאין לו תפקוד ולא יכול להושיע את עם ישראל. כן? למדנו מכאן, כן? שכל הגזירה של עם ישראל היה בגלל שרפו ידיהם מהתורה, כמו עמלק סבא שלו. סבא שלו עמלק ברפידים, ואכנו ברפידים ויבוא עמלק. מה זה ויבוא עמלק? רפו ידיהם מן התורה, נכון? אומר בעצלתיים, אימך המקרה, כן? עכשיו כאן, איך נעשה הנס? על ידי מרדכי שהוא חזק את הלימוד תורה. איפה? בתינוקות שבית רבן. תינוקות שבית רבן נשבו ולמדו תורה, על ידי זה התחזקו בלימוד תורה. התחזקו בלימוד תורה, נתנו, כמו שחזל אומרים, נתנו כוח בפמליה של מעלה. ישראל מפרנסים לאביהם שבשמיים. כל הכוח יתנו עוז לאלוהים. ועתה יגדלנה כוח השם כאשר דיברת למור. משה רבנו אומר את זה. אנחנו כביכול מוסיפים כוח בשכינה. הקדוש ברוך הוא תמיד יכול לעשות לנו ניסים, ורוצה לעשות לנו ניסים. אבל מה גורם את העיכוב? אנחנו. אנחנו צריכים לתת כוח בפעמי לשם הלאה, לתת כוח כביכול הקדוש ברוך הוא, תנו עוז לאלוהים שהוא יוכל לעשות את הדברים האלה. לכן, להלכה אנחנו פוסקים שיש עניין גדול בפורים בילדים קטנים. שולחן ערוך מביא זה פעמיים בתפרש פתת, שצריך להביא, מחנכים את הקטנים לקרותה, במצווה להביא קטנים וקטנות לבית הכנסת לשמוע המגילה. קטנים וקטנות. אף פעם לא מביאים אותם לבית הכנסת. שאלה, מחלוקת אחרונים. אבל למה עושים סיפור? למה עושים סיפור מהילדים? כי כל הנס של פורים נעשה בגלל... מה? בגלל הילדים. ככה מביא בספר של עמי ציבור משם הרב חוק יעקב, שבגלל שנעשה להם נס על ידי זה. וככה כותב גם כן הגאון מווילנה, שזה מה שכתוב במגילה בהמשך, בזכרם לא יסוף מזרעם. מי זה זכרם לא יסוף מזרעם? זה הילדים. איך הנס של פורים יוודא לילדים? מביאים אותם למעמד הגדול שקראת המגילה, וככה הם זוכרים את זה. המגן אברהם טוען שזה ילדים שפחות למעלה מגיל חינוך, כי הקטנים יותר מבלבלים. רוב האחרונים נוקטים שמדובר בקטנים ממש. כן, שיראו ממש את המערכת. זה, הם יכולים לשמוע מגילה בבית עם האישה או עם הילדים, נשים. יש עניין שהוא יזכור את המעמד הגדול הזה של הליל פורים, זה מעמד שלא נשכח. יש הרבה אנשים לצערנו, שאפילו לא שומרים שבת, ובאים רק ביום כיפור לבית הכנסת, וגם בליל פורים באים לבית הכנסת, נכון? יש כאלה מסורתיים. ליל פורים באים לבית הכנסת. זה... שבת לא באים. כן, ליל פורים באים. ליל פורים זה משהו משהו. הרב שלנו היה עושים לו בלגן שבת. נראה אתכם מחר בבוקר. הרב, אולי גם התחפושות זה... לאט לאט, תרבירו של לאט לאט. זה לא, זה עניין. יש לנו עניין בזה שהמעמד הגדול. כן, גם הכל יחד, התחפושות, הכל נהיה ביחד. כן. כן. המהר"ל מפראג עוד אומר, מה? גם בשבת מקפידים, לא מתקטנים, אם הוא לא שמע ספר תורה, לא, אבל במגילה זה בעיה. כן, אתה יודע, נו, לא אמרתי לך עכשיו להביא ילדים, אבל בפוסקים זה מובן. אם הוא לא מפריע, תביא אותו. יש ילד אפילו בן 5 ילדו בירושלים. אתה מביא אותו, יושב בשקט. יש כאלה ילדים... אתה יכול לעבור. אומר עוד, המהר"ל מפראג, אומר חידוש. אומר כתר של המלך לא נותן רק המלך בעצמו. כמו שנאמר אצל אסתר, ואשר ניתן כתר מלכות בראשה. גם פה הוא אומר את זה במילים ברורות. יביאו על ידי שליח. לבוש מלכות שבו אשר המלך, סוס אשר המלך, ואשר ניתן, מי זה אשר ניתן? אתה תיתן בעצמך על הראש שלי את הכתר שלך. כי המלך בעצמו נותן, אין שליחים בכתר. כן? בסדר. ויאמר המלך לאמן, מהר, קח את הלבוש ואת הסוס, כאשר דיברת. ועשה כן מרדכי יהודי אשר בשער המלך, אל תפר דבר עם כל אשר אמרת. האלשיך הקדוש אומר פה,
על מה יצא קצפו של המלך על המן, אשר עשה אותו כמו עבד למרדכי, וזירז אותו שהוא יעשה את זה דווקא. יכול לשלוח עם מישהו אחר. אמר לו, לא, דווקא אתה תעשה. כאילו, הוא העריך את המן, הוא המשנה במלך, והכל בסדר איתו. מה קרה לו למלך ההפכפך הזה שכל כך? אלא מסביר המלשך שההזמנה, כמו שהגמרא אומרת, שההזמנה של אסתר שהזמינה את המן, זה הכשיד את אחשוורוש מאוד. הוא אומר, מה צריך להיות? אני נותן לה עד חצי המלכות ותעש. מה את רוצה תקבלי? תרקשי עיר, מדינה, הכל יש שלך, מיסים, הכל, מה שאת רוצה. מה מעניין אותה? להזמין את החבר שלה. זה המן, אנחנו רוצים, אני חייבת לו, בוא, אנחנו רוצים להיות יחד. מה זה הדברים האלה? זה הכשיד אותו מאוד, זה הדליק אצלו נורה אדומה. לכן, ברגע שבא המן בבוקר, כבר, אז למרות שהוא עוד בדעה הזאת, והוא הזמין אותו והכל, אבל הוא בלב שלו כבר התחיל לחשוד בו, וגם אמרנו שבלילה ככה כבר חתכו לו את העצים וכל הסיפור, אז ברגע שהוא יכל להתלבש עליו, התלבש עליו. אמר לו, מהר עשה כן למרדכי כאשר דיברת, אל תפל דבר. הנה, למה הוא חשב? אחשוורוש, אל תפל דבר מכל אשר אמרת. איך הוא יעבור על ציבור אמרת? לא, אז אין, אסביר, רגע. עוד יש פה פירוש, שאומר אלשיך, אמן מבין שיש פה קשר חזק ועל מעודק שהולכים להרוג אותו. הנה, זה מאוד שקוף. זה שאלה של שעות או ימים שהוא יושן, וחונקים הורגים אותו, והנה המן מלך, והנה אסתר תהיה המלכה, והקשר היה טרי מדי, ומאוד מאוד חזק. רק היה לו שאלה אחת חזקה לאחשוורוש, איפה החבר'ה שלי? למה אף אחד לא אוהב אותי? למה אף אחד לא יודע לספר לי דברים כאלה שקופים שאני רואה אותם, ולא צריך הרבה להיות חכם כדי להבין שזה שעון מתקתק ויש פה צרה צרורה? אף אחד לא יודע לדבר איתי, להזהיר אותי, מה קורה? אומר על כוחך, אומר אחשוורוש לעצמו, שהעם יודע כולו שהמלך הזה הוא לא מחזיר טובה לטובה שעושים לו. עושים לו טובה, הוא לא, במקרה הטוב יגיד לך תודה רבה, אבל הוא לא ישלם לך על הטובה. אז אומרים, מה אכפת לי להציל אותו? מילא לא ישלם לי. כן? ועוד, חששו האנשים מהמן. המן הוא במעמד מלכותי גבוה. תצא נגד המן. הוא יקצץ לך את הכנפיים, כמו שאומרים. זה לא פשוט לצאת נגד המן. אז זה החשש כאן, שתי כיוונים. אז זה בלילה נשת המלך. אמר, למי? זה כמו אומרת. למי לא עשיתי, עשו לי טובה ולא עשיתי? הנה, נפתח מרדכי, הציל אותך מבקתן לתרש, ולא עשית לו כלום. הנה, הוא הציל אותך ממוות בטוח, ולא עשית לו כלום. או, זה דבר אחד שאני חייב לסדר אותו. דבר שני, מפחדים מאמן, אחרי אנשים לא מספרים לי, כי זה אמן פה, הולך להתחתן עם אסתר, הוא הולך לעשות פה את המרד. אומר, אנחנו חייבים לעשות פתרון מושלם. קודם כל את מרדכי, לתת לו שכר גדול על מה שהוא עשה לי, הציל אותי, ודבר שני, את אמן להשפיל, שאנשים לא יפחדו לבוא ולהלשין על אמן, מצד אחד, וגם ידעו שאני משלם שכר גדול מאוד, גדול מאוד למי שמציל אותי מצרות. זה דברי על שייך, שמה? זה פלא עצום שמלך, יש לו כל הוצאות שבעולם, 27 מדינות, מולטי מיליארדר, איך אני מיליארדר, אתה מציל אותך, זרוק לו משהו, זה 90,000 דולר. זה למה, כן. הוא איש, אתה הוא עם משה, שיקור, מה יחלה, מה יחלה? לאיפה, תקשו לי, יש לנו 6 מיליון? נו, חבר'ה, נו. אז המעשה שהיה ככה, אנחנו דיברנו על זה פעם, אני אחזור על זה, אולי תזכר. מעשה שהיה ככה היה. היה מלך אחד גדול שהיה בצרה צרורה, היה מלחמה, ומלחמה הייתה עם היריבים שלו שבאו להילחם בו, והמצב היה בחירה. כל המערכת המלחמתית הייתה בקריסה, הצד השני חזק והולך לכבוש, וזה היה סגור. היה עניין שכמו שאומרים, זהו, העניין גמור. בא אחד יהודי חכם, למלך אמר לו תדע לך. אני אעץ לך עצות עכשיו להציל אותך, ואני מבטיח לך, אתה יוצא מנצח ברחמה הזאת. אבל תשמע לי מה אני מייעץ לך. אמר לו, אין בעיה. אמר לו, בוא תראי, פה תחלק את הצבא, פה שים הערב, פה תעשה ככה, תעשה ככה, תעשה ככה. הרי צריך מוח אחרי המלחמה, כן? אמר לו, תשמע לי, אתה תצליח.
והשמה לו, והצליח, ונהפכה הקערה, ויצא בניצחון מוחץ על האויב שלו, והכל חזר לשלום. אחר כך עשו צעדה של הניצחון, צעדת ניצחון, כן? וזה לא היה מי ששת הימים, לא היה דבר כזה. כאילו, צעדת ניצחון. ואז, במקום לתפוס את הבן אדם הזה שעשה לו טובה, למנות אותו אולי שר הביטחון, לא יודע מה, או שר האוצר, שיהיה לו מה לגנוב, יודע, תעשה משהו, תראה. התעלם ממנו כאילו כלום. הבן אדם שהוא עמד אחרי כל המערכת ועשה את כל המלחמה הזאת, המלך הזה לא הסתכל עליו והתעלם ממנו וזהו. במצעד הניצחון האדם הזה יושב וצוחק וצוחק. אומר לו, המלך, למה אתה צוחק? אומר לו, אני לא יכול להגיד לך, כי אם אתה תגיד, אם אני אגיד לך, אתה תערוף את ראשו. אומר לו, אני מתחייב לך שאני לא אעשה לך שום דבר. לא יהרוג אותך. אומר לו, תסלח לי המלך, אתה לא מזרע המלוכה. ואז המלך כעס, מה אתה מדבר? מה אני ממזר? מה אני זה? קח אותו מהר לבית הסוהר, לא הבטחתי לו להרוג אותו, אבל אנחנו נטפל בו. לקח, עשה אותו בבית סוהר, הלך לאמא שלו, המלך הלך לאמא שלו. אמר לה, תגידי לי את האמת, אני הבן שלך או אני לא הבן שלך? אבא שלו מת, אני המלך, אבל אמא שלו הייתה חיה. אומר לי, אמא שלו, אני הבן שלך או לא? אמרת לו, זה שאתה שואל, מה השאלות האלה? אומר לה, תגידי. אמרת לו, כן, אתה לא הבן שלי. מה קרה? אומר שאני, היה זה בן יחיד שהיה למלך. ואני בלילה ישמתי עליו ומת. תינוק מת. ואז היא לקחה מיד את המשרתות שלה, של המלך, ואמרה להם, תלכו תשיגו ילד בדמותו כצלמו, גודל ועיניים וזה, אתם יודעים? ומי שתביא, תקבל שכר אגון. איך מחלקים היום על ילדי תימן? 200 אלף שקל. ייתנו יותר, כן, זהו. הפקרות חוגגת, לא מתביישי. כן. אומר, זהו, הלכו מהר המשרתות, הסתובבו בכפרים, מי מוכנה? הרבה כסף על הילדים, עמדו בתור עם ילדים, מצאו ילד, תואם, הביאו, המלך לא שם לב, אבא שלך המלך שאני באמת כבר לא שם לב, וזה אתה. אתה בן כפרים, אתה לא בן המלוכה. זה האמת. הוציא את היהודי הזה מבית הסוהר, אמר לו, מאיפה ידעת את הסוד הזה? מאיפה ידעת? אמר לו, אני לא ידעתי כלום. אני רק ידעתי שאם אתה לא מחזיר לאדם כטובה שמגיע לו, אתה לא מזרע המלוכה, אתה כפרי. אדם שהוא מזרע המלוכה יודע להחזיר טובה. אדם שהוא פשוט, שהופך להיות דל גאה, הופך להיות גדול, שוכח את כולם. אתה מכיר את החבר'ה? מוכר לנו מאוד, שהרבה חבר'ה, עבד כי ימלוך, שיש עבד כי ימלוך, שוכח אותך, מזלזל בך בפרצוף. אל תשכח, זה קורה כל הזמן. כן, זה כל הזמן קורה. דל גאה, זה עבד כי ימלוך. עבד כי ימלוך, הוא שוכח מיד את כולם. אז חדרות זה לא מלוכה, חדרות. איך? חדרות, הוא לא היה מהמלוכה, הוא היה שומר הסוסים. אשוורוש היה שומר הסוסים של נבוכדנצר, ולכן הוא מתנהג בצורה מוזרה. טוב, אומר לו, אל תפל דבר מכל אשר אמרת. כאן התרגום שני, אני מתרגם אותו לעברית, מספר פה סיפור ממש מדהים שכדאי לקרוא אותו, כל מה שקרה פה. אומר ככה, אמר לו, ענה מרדכי, אמר לו, כן, נעשה מרדכי יהודי. ענה המן ואמר למלך, יש הרבה יהודים בשושן הבירה, שקוראים לו מרדכי, ומי עלי ללכת? אמר לו, הולך המרדכי היהודי, שדיבר טוב על המלך, היושב בשער המלך. אומר, כששמע המן את הדברים האלה, וירא לו הדבר רעה גדולה, והשתנו פניו, ותחשכנה עיניו מרעות, והתעוות פיו, ומחשבותיו נתבלבלו, וקשרי חלצה ותרו וברכיו ידבקו זה לזה מפחד ובעלה. אמר לו המלך, אמר המן למלך, אדוני המלך, הרבה מאוד איך יש, אני יודע למי אתה מתכוון. אמר לו, כבר אמרתי לך, היושב בשער המלך. אמר לו, הרבה שערים יש למלך, ואני לא יודע באיזה מרדכי הוא יושב. אמר לו המלך, אמרתי לך, בשער המוביל מבית הנשים אל בית המלך. כן? הוא ישב שם
לשמור על אסתר? אמר לו המלך, האיש הזה הוא שונאי, ושונא את בית אבותיי, המלך. אומר, נתנו לו 10,000 כסף, ואל יעשה לו הכבוד הגדול הזה. אמן אמר, את 10,000 כיכר כסף שנתת לי מתנה, אני אתן לו את זה. ענה לו המלך ואמר לו, גם את 10,000 כיכר כסף תיתן לו, וגם על ביתך. זה מדהים התרגום שני. ועל ביתך יהיה רב ושליט תפקידנו, והכבוד הזה אל תמנע ממנו. ענה המן והמלך אמר לו, 10 בנים יש לי. כולם יהיו עבדי המלך ומשרתיו, וירוצו לפני סוסיו. והכבוד הזה לא יעשה למרדכי. אמר לו המלך, אתה, אשתך ובניך, כולם תהיו עבדים למרדכי. והכבוד הזה אל ימנע ממנו. אמר המן המלך, אדם פשוט הוא מרדכי, בדלת העם, מוצאו. אפקד אותו לשר ושליט על מדינה אחת, או על מחוז אחד, והכבוד הזה אל יעשה לו. מנה אותו, תן לו, ראש עיר, תעשה אותו. תן, זה אל תיתן לו. ענה לו המלך ואמר לו, על מדינות ומחוזות השליטנו, ועל ממלכות הים והיבשה לא ישמעו למשמעתו יסורו, והכבוד הזה אל ימנע ממנו. הוא מעלה את הרף כל הזמן. ענה לו המלך ואמר לו, אמן ואמר למלך, שמעי ושמעך הולכים בכל המדינות. הלכו מהיום הזה ועלה שמעך ושמעו של מרדכי בכל הארץ. והכבוד הזה אל יעשה לו. אם אתה עושה אותו שר שליט, זהו, מספיק לו, למה צריך את כל כך לתת לו שכר? ענה אמר לו המלך ואמר לו, איש אשר דיבר טוב על המלך, וימלט את ראש המלך מחרב רעה, שמעי ושמעו הלכו בכל המדינות, ואת הכבוד הזה אל תמנע ממנו. כאילו אמן סיבך את העסק כמה שיותר. כל יותר גרוע נהיה. ענה אמן ואמר למלך, אחד אמר לי, הוא היה אצל רב חיים קניבסקי, הוא אמר לו, תשמע, אתה רוצה ישועה? הוא אמר לו, תשמע, תלמד מסכת ברכות, יהיה לך ישועה. הוא הרבה שנים לא פתח גמרא, וזה לא בשבילו כל כך. אז הוא שואל את הרב, הרב עם תוספות? הוא אמר לו, הרב, מה השאלה? מה, בלי תוספות? הוא אומר לי, אחר כך תפסתי את הראש, טיפש. למה שאלת עם תוספות? היית תשאיר את זה ככה. הוא סיפר לי, לקח לו כמה שנים לגמור את זה, שהוא גמר, בא לו הישועה. כל עוד שהוא לא גמר, לא בא לו הישועה. לפעמים אדם שואל שאלות מסבך את עצמו, שתוק, מה אתה זה? הוא, זה... כן, כן, בצבא, נכון? עם הקידבק או בלי? יפה, יופי. כן, אפילו שלא הייתי בצבא, זה ידוע, עניין? כן. ואז אומר לו, ענה המלך, כן, ענה המן והמלך, ואמר לו, ספרים, איגרות ופקודות נשלחו להשמיד ולאבד את עם מרדכי. יבוטלו המכתבים האלה, והכבוד... אל יעשה לו. בוא נבטל את הגזרה ליהודים, אבל העיקר שזה לא יקרה. ענה לו המלך ואמר לו, גם את הפקודות והאגרות הבטל, את הכבוד הזה, אל ימנע ממנו. ואז הסבלנות של החשברוש נגמרה, והתקצף עליו ואמר לו, מהר, כמה אתה נמשר פה פה? מהר. עשה כאשר מרדכי כאשר ציוויתיך, אל תפל דבר מכל אשר אמרת. אז מספר הרב, תרגום שני, אומר, ויקח המן את הלבוש ואת הסוס, וכאשר ראה המן הרשע כי עצותיו אינם נשמעות למלך, ויכיסה את דבריו ויסה הרוח, קם ובא לגנזי המלך בקומה כפופה ולא זקופה, כשהוא אבל וחפוי ראש, אוזניו מורדות, מכאן יצא אוזני המן, מפה, האוזניים שלו ירדו, וכנראה מהכובע, הכובע מאח לו את האוזניים, ועיניו חשכות, פיו... פיו מעוקם וליבו מטומטם ומעב נרעשים וקישי חלציו מותרים וברכיו רועדים ודופקים זה בזה. ככה היה. וקח משם בגדי המלכות אשר הובאו אל המלך ביום הראשון למלכותו. זה לא סתם בגדי מלכות, בגדי מלכות שהכתירו בו את המלך. וגם את כל כלי המלך לקח משם כאשר צובה. ויצא משם כשהוא נראה שהוא מבועל, ויבוא אל אורוות המלך, ולקח משם את הסוס העומד בראש האורווה, שקישוטי זהב תלויים עליו.
אחז אותו ברסנו ואת כל בגדי המלך ואת כליו שם על כתפו ועזר את מותניו ויקשור את שולי מעילו וילך ויעמוד לפני מרדכי הצדיק. וענה המן הרשע ואמר, קום לך מרדכי הצדיק בן אברהם יצחק ויעקב, שקחה ואפרחה קידמו לעשרת אלפים כיכר כסף שאמרתי לשקול מבית גנזי המלך, גנזי לבגנזי המלך ולא התקבלו, מפני שאהובים מנכם לאביכם שבשמיים, ובכל עת ובזמן שאינכם מתפללים, תפילתכם באה לפניו, והוא מקבלה ברחמים, ומושיע אתכם מכף אויביכם. ועתה, קום לך מרדכי הצדיק משקחה ואפרחה, והלבשתיך לבוש מלכות, ועלה ורכב הסוס המלך. ענה מרדכי הצדיק אמר לאמן, אמן הרשע, רשע בן רשע, ממשפחת עמלק הרשע, חכה לי כמעט ואוכל לחמי לחם מרורות ושתי מימיים מראש, ואחר כך תוציאני, תתלני על העץ. הוא חשב שהוא צוחק עליו. מרדכי, לא! כן, הוא הבין שהוא בא לתלות אותו, זה הסגור. הוא אמר לו, הוא היה פה לפני שעה הרי, הוא אמר לו, חכה, אני הולך לבא. אמר לו, בדיחות, תשאיר פעם אחרת, תן לי לאכול משהו ואז אני אצא. ענה המן ואמר לו, לא, קום לך עם מרדכי הצדיק בן בנם שצדיקים וטובים. אשר למימי אבותיכם ניסים ופעות נעשים לכם, העצר אשר הכינותי לצרתי עשיתי. לי ולנפשי הכינותי, וזה מה שדרשנו, העצר הכין לו, הוא כבר הבין מה שיחכה לו. אתה קום מרדכי הצדיק ולבשתיך לבוש מלכות, ורחבת על סוס המלך ברחוב העיר, ולא תופר מחשבת המלך אשר חשב עליך לטובה. מרדכי מסרב, הוא אומר לו, אני בצום, תעניק, לא בשבילי. הוא אומר לו, תשמע, אתה עושה עם אותי בצרות, המלך חייב אותי. אם זה לא יקרה, אז זה פשוט המצב לא טוב. אני חייב לעשות את זה. מתחנן המן למרדכי, תעשה טובה, תסכים לציווי הזה. ענה מרדכי הצדיק אמר להמן, איש אשר בתענית יושב שלושה ימים, שלושה לילות, איך יעלה על סוס המלך? כשמוע אמן את הדברים האלה, מיער והווה עם גנזי המלך, והוציא משם כל מיני בשמים ושמן המשחה, משך בהם את מרדכי, וירחצהו וילבישהו לבוש מלכות. ויעדהו בידי המלך, ויחילהו וישקהו מהמחלים המשקים ששלחה אסתר ממאכל שולחנה. זה מעניין. זה מעניין. הוא השיג אוכל כשר מאסתר. אמר מרדכי, צריך אוכל? הביא לה אוכל כשר, הביא לו. מאסתר. הוא הפר את הצום לפי זה, זה מעניין. אני אומר מרדכי, היה צריך להמשיך לסרב. ואז... אמן היה מי? הוא עבר על גזירה מלכות. היו הורגים אותו, אבל זה מתבטל. הרי כשהגזירה מתבטלת, היה צריך לעמוד את שאלה, אני לא יודע. כן, יכול להיות שהוא לא ימת. אם היה חוזר לחשבון שאומרים לו לא מוכן, אז זה סירוב פקודה, רציתי לתת. לא, לא, לא ברור שהוא ימת. אמן פחד מזה, אבל... הסיבת הסיבות, כן, מעניין. ואז... אומר התרגום שני, תרם רוחבו על סוס המלך, נשלחו למרדכי הצדיק מבית המלך 27,000 נערים בחורים, כולם לבושים מכלול, וכוס זהב ביד ימינם, וגביע זהב ליד שמאלם, וכולם הלכו לפני מרדכי הצדיק ואומרים, ככה יעשה לאיש אשר המלך חפץ ביקרו. כן? זה לא רק המן הלך כמו איזה טיפש, היה פה טקס אדיר של 27,000 נערים מנערי המלך שהלכו וצעדו לפני המערכה הזאת. וכאן אומר, התחילה נפלאות בין עם ישראל והיה, אומר ככה, קירות בני ישראל את כבוד מרדכי בן עמם. הלכו היהודים מימינו משמאלו, ואמרו, ככה יעשה לאיש, אשר מלך מלכי המלכים, בורא שמיים וארץ, חפץ ביקרו. זה עם ישראל, היו אומרים. כאן מה שקרה, עם אסתר המלכה, אסתר לא ידעה מה קורה פה. היא יושנת בלילה, בצום שלה, לא הבינה מה קורה פה. היא לא יודעת מה קורה. פתאום היא שומעת מאחורי החלון שלה, צעקות, שירים, עניינים, מסתכלת מלמעלה ומה רואה. ותראה את מרדכי בן אחי אביה רוכב הסוס המלך והוא לבוש בגדי מלכות וכתר מלכות בראשו. כן, זה בשביל אסתר היה הפתעה, לא הבינה מה קורה פה.
ותישא את קולה בהלל ושבח, ותשבח ותהלל את עולי השמיים והארץ על התשועה הזאת. וענתה אשר ענה אותו בעת צרתו. אחרי אשר ראתה אותו לבוס שק ואפר, ובעבור מרדכי על סוס המלך על יד חלון נחלה, קראה אליו ותאמר, בך מרדכי בן דודי, נתקיים מה שכתוב בכתבי הקודש, מקים מהפרדל, מהשפוט ירימי ועולו, 70 נדיבים, וכיסא כבוד ינחילם. זה פסוק בשמואל. מרדכי ענה לה ואומר לה, הפכת מספדי למחולי, פיתחת שקי ותעזרני שמחה. את שקי אשר שמתי עליי הסירותי ממני, ולבוש מלכות הלבשתני, ארום ממך אדוני כי דיליתני ונשימת אויבי לי. זה המסע ומתן שבין אסתר למרדכי דרך הרחובות. מעניין, זה כל זה תרגום שני. ואז שב מרדכי שר המלך בכבוד וגדולה, והאמן נדחף מבויש ונחלם לביתו אבל וחפוי ראש, שהוא נושא איתו 4 כלי אומנות. למה? תער כדי לגלח את ראשו של מרדכי, אגן אשר רחץ בו מרדכי. מה זה אגן? אמבטיה. לא יפה להתרחץ. צריך לסחוב אמבטיה, אומר. טוב? מושכות הרסן שמשך בהם את הסוס אשר רחב עליו, וחצוצרות התרועה שתקע והריע בהם וקרא את הקריאה, ככה יעשה לאיש. כן? אומר, עם כל 4 כלים הללו, הגיע הביתה. טוב, זה מעניין. אז המהפך הזה שקרה פה, זה גם כאן אסתר ראתה כיוון. הגמרא אומרת, למה בפעם הראשונה שהזמינה אסתר את המן, לא אמרה איש צר ואויב? אומרת הגמרא, לא ראתה משהו שינוי. לא ראתה משהו חיובי. המצב לא טוב, לכן היא חיכתה עוד פעם, אמרה ננסה עוד יום, אולי ישתנה מצב. והנה הפעם ביממה הזאת ישתנה המצב בצורה באמת קיצונית, כן? ואז, כן, בגדול, כן. עכשיו כאן יש שאלה גדולה, הרי המן תכנן להתאבד כמו שדיברנו על זה, נכון? הרי זה באמת החיים שלו לא היו חיים, מאז שאמר מרדכי לא משתחווה לו, רק לא משתחווה לו, הוא רצה להתאבד. לעשות כזה מעשה, שיתאבד. למה הוא צריך לעשות את המעשה הזה בשביל מרדכי? אם בשביל שמרדכי לא משתחווה לו, הוא היה מוכן להתאבד, לעשות כזה השפלה גדולה כמו שאנחנו רואים, ודאי ובוודאי שהיה צריך להתאבד. גם מילא נשאר לו רק כמה שעות ספורות, זה כבר היה סגור. אז למה הוא לא התאבד? אלא המן, השנאה שלו ליהודים הייתה כל כך חזקה, והוא אמר, שווה לי כל הצער הזה, העיקר שהגזרה ליהודים תישאר, שאם הוא יתאבד, הגזרה תימחק. הוא אומר, אני אעשה הכל, העיקר שהגזרה תישאר. כן? עכשיו, הוא גם כן הבין שאסתר מזרע היהודים, הוא התחיל להבין את זה, מאיך הוא קלט את זה? מהתך. הרי התח הייתה, היה שולח מאסתר למרדכי, והוא הרג אותו, נכון? התח, חתכו מגדולתו, ויש אומרים שהמן הרג אותו. אז הוא התחיל להבין שיש קשר בין מרדכי לאסתר. הקשר בין מרדכי לאסתר היה לו בראש שיש פה משהו מוזר. הוא הבין, התחיל להבין שיש פה משהו. ולכן, אז לכן הוא פחד מזה שאם הוא יתאבד, הגזרה ליהודים תתבטל, ואסתר תתפוס את העוצמה. לכן הוא סבל את הכל רק בשביל זה, כן? כן, עוד יש, מה אומר? כן. לא, זה כמו שאומרים קרקע עולם, זה משהו מיוחד שיש באישה, אין דין להרג ועל יעבור. זה קרה בלי רצונה, ולפי מה שדיברנו שבוע שעבר באיכות, שהיא הייתה שולחת שין דלת, אז הכל היה מסתדר, נכון? זה לא הייתה, כן, שם מישהו. והילד שנולד עליו, שמי, זה לא שאלה? יהודי ושידה. שידה, סליחה, גוי ושידה. אחשוורוש ושד זה כורש. למה הם באמת השידה?
אמרנו שראש ערר, מה? דיברנו באריכות, אמרנו שביום, הוא פחד שביום אולי יהיה לו את הכוח לעשות שינוי. לא דיברנו על זה פה? הוא פחדה שביום היא לא תצליח לעשות את השינוי הזה. דיברנו על זה באריכות, שיעור שלם היה זה. טוב, עכשיו כאן התרגום שני אומר שאת הכסף הוא נתן עכשיו למרדכי. זה לא דבר פשוט, אלא מובא בחז"ל עוד שהוא טען לו, אמר לו, הרי את הכסף אלפים כיכר כסף, מה זה היית ממן? הוא הבין שגזרה ליהודים חייבת להיות עם עוצמה רוחנית, זה לא יכול להיות סתם ככה. הוא הלך, חילק את כל 10,000 כיכר כסף, צדקה לעניים. אמר להם, תלמדו להצלחת, המן בן המדת, 10,000 כיכר כסף נתן לצדקה. צדקה. לא, זה מדרש אחר, לא סתירה. ואז זה טען לו, זה הרב חידה באהבה דוד אומר, שטען לו ואמר לו, מרדכי, מה שקנה עבד קנה רבו. כל הכסף הזה שחילקת לעניים, זה שלי, זה זכותי. יגידו מה שיגידו, זה שלי. אז אומר לו, אם כן זה מה שאומר. כן. לכן הכל נחשב לזכות מרדכי, ולכן שום דבר לא. זה מה שאומרת הגמרא, שהוא ראה אותם עוסקים בהלכות, קומץ, קומץ מנחה, לימד אותם איך קומצים. אז אומר לו, בא קומץ של מנחה שלך, ודחה 10,000 כיכר כסף שלי, בלשון שאלה. נתתי 10,000 כיכר כסף צדקה, למה אין לזה תועלת? הוא אומר לו, זה תועלת בשבילי, לא תועלת בשבילך. זה לא תחשוב שיש בזה מעלה. הרואים אצל נבוכדנצר שדניאל יעץ לו לתת צדקות, נכון? הראשון שנתן ביטוח לאומי זה נבוכדנצר, ואז נהיה לו אריכות במלכות. כן. בסדר. אחר כך אומר, ואז נגמר הסיפור, ויספר, וכאן יש דבר מעניין. בהתחלה, כשהיועצים, שהמן, היה לו בעיה איך לבוא לשער המלך ומרדכי מעצבן אותו, אז כתוב שהוא אסף את כל היועצים שלו, ויתפק המן ויבוא אל ביתו וישלח ויבא את אוהביו ואת זר ששתו. שלח צו להגיע. פה במקרה הזה הם באו לבד. לא אסף אותם. איך הפסוק אומר? הוא אומר, וישוב מרדכי אל ביתו, וישוב מרדכי אל שער המלך, והמן נדחף אל ביתו בכפות ראש. ויספר המן לשלוח אוהביו את כל אשר קראו. מאיפה הם באו? מי קרא להם? הוא לא שלח לקרוא להם. הם באו לבד. הרי כזה סיפור השפלה שעבר פה המן, היה מצב חירום. מיד בבית של המן היה אספה, חיכו לו שיגמור את הסיבוב, ויאללה בוא נראה מה עושים. לא היה צריך לאסוף אותם, הם באו לבד. ולכן, ויספר המן את כל אשר קראו. מה זה, מה צריך לספר להם? מה זה את כל אשר קראו? כולם ראו מה קרה. כולם ברחובות, כולם ראו, זה לא איזה סוד. כל שושן הבירה, הוא עבר רחוב רחוב, כל מקום ומקום, וצעק, ככה יעשה לאיש. מה אתה צריך לספר? צריך לספר מה קרה? אלא, כן, כאן זה הרבה מפרשים אומרים את זה. הראשון שאומר את זה זה אבא שיהודי הקדוש מפשיסחה, ומשם והלאה עוד הרבה רבנים אמרו את זה, גם בחזון עובדיה גם מביא את הפירוש הזה, פירוש נפלא. אומר שכאן המן הוא מזרע עמלק. עמלק, כל דבר אצלו זה מקרה. מקרה, נכון? כל דבר זה מקרה, נס הכי גדול קרימו קריאת ים סוף, שמעו עם מימיר גזון, חילה חזר שבלה, הוא בא להילחם ישראל, אומר לו מה? אתה לא רואה שהקדוש ברוך הוא עושה להם ניסים גדולים? אומר לו זה מקרה, מה מקרה? זה אומר לך, תראה, זה המדענים אומרים את זה היום כל הזמן. אומרים לך, פעם בכמה זמן קורה דבר כזה, כאילו דבר שאי אפשר להתווכח הלאה. אומר, תחכה עוד 2,000 שנה ו-300 שנה, יהיה רוח חזקה מאוד ויקרה הים. תחיה 2,000 שנה. עוד 2,000 שנה, 300 שנה, פעם ב-2,300 שנה יש מקרה כזה. נו, לך תדבר עם טיפש, זה ככה זה. כן, זה בעיקרון, תמיד המלאק מקרר את ה... מקרר. היה לנו פה מלחמת המפרד, זוכרים, היה 40 טילים, 39. בתים נחרבים לגמרי, לא תגיד לא קורה כלום. בתים נחרבים, בני אדם יוצאים, ככה קצת לנער את הבגדים. ביד רמה, לא מקרה אחד, לא שתיים. אומר לך, לא, זה טיל ערבי. זה...
כל מיני סיפורים. מה אתה מדבר? מה אתה מדבר? בניין נופל. הרי בהלכה כתוב שכמעט אין לנו ברכה שעשה לי נס במקום הזה. כי תמיד יש הסבר בדרך הטבע. חוץ ממקרה אחד שנפסק להלכה שמברכים עליו שעשה לי נס, אם אדם היה יושב תחת כותל אבנים ונפל הכותל עליו והוא יצא שלם, מברך שעשה לי נס במקום הזה. אחת כמה וכמה עם בניין בית שלם נשבר ואדם יוצא משם שלם, מה זה? לא אחד, לא שתיים, לא עשר, לא עשרים, כל התושבים, כולם, כף רגל ועד ראש, כולם, מה זה הדברים האלה? ניסים, אומרים לך, לא, זה ככה, זה ככה, כל מיני תירוצים ככה, לא משנה מה התירוץ, אבל לא בדיוק, כן, ככה, לא בדיוק. אז הקדוש ברוך הוא עשה נס, אה? היה טיל אחד על אמריקה נפל, רק אחד על הבניין שלהם, היה איזה 100 הרוגים. אז אומרים לך, לא, זה החיילים, היה להם שם הפצצות, וזה כנראה גרם את ה... תירוץ, כן, תמיד צריך איזה תירוץ, משהו לתרץ. אבל אחד רבינו, כן, לא מנעלו. אחד נפגע. כן, השם ירחם, כן, לא נדבר עליו. לא, אנחנו רואים מאנשי השמאל. כן, לגמרי. בקיצור, כן, אנחנו עכשיו בבחירות, אל תהיה זה. זה תעמולה עכשיו אתה עושה. כן. אז זה, גם פה, המן, זה תפקיד של עמלק. כל דבר הכי, הכי ברור שקורה בכדור הארץ, הכי קיצוני, ומראה את מלכותו של השם, הוא ימצא לך תירוץ, יקרר אותך. אגיד לך, לא בדיוק, כן, בדיוק, דברים הכי, הכי ברורים, יעשה לך אותם, יטייח לך אותם, ולקרר, בלא בדיוק שלא, לצנות אחת דוחה מעט תוכחות, וזה כבר גורם את החולשה. וכאן, זה גם מה שקרה פה עם המן. המן, יש לו מפלה עצומה. מה זה המקרה הזה? מה זה כל ה... ככה יעשה לאיש, וכמו שאם התרגום אומר, מינו את מרדכי לשר בגללו, וקיבל את 10,000 גרם כסף, וכל הגדולה, וכל הזה. מה זה צריך להיות? זה מפלה גדולה לאמן. אמר חוזר הביתה, אומר להם, את כל אשר קראו. קראו מלשון מקרה. אומר להם, תשמעו חבר'ה, לא להיבהל, לא קרה כלום. אמרו לו, מה, אתה עיוור? אתה לא רואה מה קרה? אומר להם, לא קרה כלום, ספר לכם בדיוק מה קרה. מה קרה? אומר, בדיוק, המלך לא ישן בלילה. לא קורה, בן אדם זקן. זקן, קורה. לא ישן, מה תעשה? אז הם שם, הם לא זה. אמר, תביא את ספר הזיכרונות. בדיוק נפתח על מרדכי. בדיוק. אני באתי בבוקר, בדיוק, כן, בשביל לתלות את מרדכי על העץ, ובדיוק על המזל שלו, אז שאלו אותו, אז סתם צירוף מקרים, לא קרה פה איזה משהו רציני, לא המלך שלך לקרוא לו ולא, זה סתם מקרה. ואז אני חשבתי שזה בשבילי, לא הבנתי מה קרה פה בלילה ולא ישנו ולא זה. אז אמרתי שיעשו את הכבוד הכי גדול כמו שאני רציתי, וזה בדיוק יצא הפוך, אבל בוא נסכם את הסיפור. הגזרה ליהודים בעיצומה, המן משנה למלך, משהו זז פה מהמן, כלום, הכל בסדר. הגזרה ליהודים בעיצומה, אמן משנה למלך, ומרדכי המצב שלו בקנטים, הגזרה ליהודים בעיצומה, שום דבר מבחינה פוליטית לא השתנה, ולא השתנה, ולא קרה כלום. היה פה צירוף מקרים לא נעימים. הייתי מעדיף, אומר, לדלג על היום הזה בהיסטוריה, ולמחוק אותו, שלא יהיה, אבל איך אומרים? לא השתנה שום דבר מבחינה פוליטית. לא קרה כלום, הכל בסדר. זה מה שהוא בא להרגיע את היועצים שלו והרביו, את כל אשר קראו מלשון מקרה. אמרו לו, לא אדוני, אמרו לו חכמה וזה שאשתו, אם יזהר היהודים מרדכי, תיפול לפניו. תדע לך שאתה פה, זה לא בסדר המצב. אתה במצב לא טוב. במצב לא טוב, אתה צריך ישועה. אתה צריך עזרה עכשיו. אז זה מין, קודם כל זה דבר מעניין שהרב שר שלום מבז אומר, תראה בפסוק הקודם, מה כתוב בפסוק הקודם, לפני זה. שהם נאספו בהתחלה, שהם היו, כן? ויספר המן לזה שאתו ולכל אוהביו. כל החבר'ה, היועצים שלו שקיבלו משכורת, היו אוהבים שלו. אבל אחרי מה שקרה לו, הפכו להיות חכמיו. אמרו לו, סליחה, אנחנו נוטרלים ממך, אנחנו יועצים, מקבלי משכורת, אין לנו קשר אליך. כשהוא היה על הגובה ומצליח, כולם חברים שלו, אבל רק ברגע שהם שומעים שהוא בפח, אומרים לו, אנחנו, סליחה, אנחנו רק חכמים שלך, אנחנו לא אוהבים שלך. כן, אינטרסנטים. ואמרו לו, כן, עכשיו מה זה, אשר חילת הלפון לפניו,
נפול טיפול לפניו לא תוכל לו. איזה מין יועצים אלה? בשביל מה אתם יועצים? בשביל לדפוק אותו? ועוד מי יועצת לו את זה? אשתו? זרש אשתו? אומר, מה זה? אם זה היהודי מיודחי, נפול טיפול לפניו. תגידו, משהו חיובי. מה ככה לדבר? אז הם מפרשים אומרים שיש חולשה ליהודים, חולשה מאוד גדולה, שעד היום יש להם את זה, שהם רחמנים. המושג הזה, רחמנים אצל היהודים, זה דבר שהוא שלילי ביותר. שהרחמנות שלהם זה גם רחמנות על האכזרים. אז במי שמתרחם על האכזרים, סופו להתאכזר על הרחמנים, נכון? זה מציאות, ככה זה עובד. כן? כל השמאלנים, בדיוק ככה. זה ממש ככה. אז איך שיהיה? אז אומר, אמרו לו, איפה יש לנו ראיה חזקה מאוד לזה? מי אחאב? אחאב כבש את בן ודד, מלך ארם. זה סוריה של היום. היה לו חומה גדולה וצבא גדול, והוא הרס את הכל בצורה, היה לו ממש ניצחון גדול, והוא הרג את כולם. לא נשאר אלא בן ודד עם 10 עבדים שלו. התחבא באיזה מקום. כל הממלכה, כל הכל, היה ניצחון גדול אחאב. והעבדים יצאו לבן בדד, אמרו לו, מלכי ישראל הם רחמנים. אמרו לו, מה תעשה? תלבש בולי סחבות, תשים חבל במותניך, ותבוא למלך ישראל ותאמר לו לאחיו, אני עבד שלך. ואז הוא ירחם עליך. וככה היה, בא אליו, אמר לו, עבד שלך, אמר לו, אחיו, נשבע לו, אני מחזיר לך את הממלכה. וככה היה. יחזיר לו את הממלכה, הוא השתקם למשך 3 שנים. אחרי 3 שנים בא להילחם עם אחאב מחדש, וזה המלחמה שמת באחאב. זה חולשה שיש ליהודים שהם מרחמים על אכזרים. אתה רואה בן אדם אכזר, רואה בן אדם רע לפניך, אומר לא, אבל עכשיו הוא רוצה להשלים איתי, לא נורא, ותרחם עליו, ולא קרה כלום, נכון? זה ככה זה. אומר גם פה, המן, הם יעצו להמן, אמרו לו, תשמע. אל תהיה חכם יותר מדי, אל תחשוב שזה לא מפלה, פה הכדור מתהפך. מרדכי הולך לעלות ואתה הולך ליפול, וזה מסוכן מאוד. ולכן מה העצה שלנו? נפול תיפול לפניו. קרא למרדכי, שב איתו בהסדר, תגיד לו אני מצטער על מה שהיה, אני רוצה להכניס אותך לקואליציה, מה הדרישות שלך? מחכו את הזה, את הגזרה, אין בעיה, נבנה תלמודי תורה, מקוואות, ו... מה הבעיה? מה אתה צריך? מה מרדכי צריך? באמת לא צריך כלום. וזהו, תסתדר איתו, וזהו. תעשה טובה, תשלים איתו, להפסיק את הסכסוך הזה באופן מיידי. נפול טיפול לפניו. ומה הנס של פורים היה? שהמן לא הצליח לפגוש את מרדכי יותר. משם, עודם מדברים עמו, וסריסי המלך הביאו את המן להביא למשתה אשר עשתה אסתר. הוא לא הצליח לתפוס את עצמו בידיים של מרדכי, לטיפול לפניו, להתחנן לו. אם זה היה קורה, הכל היה משתנה. מרדכי היה מרחם עליו. אין לנו שום עניין כאן להעניש את הגויים עכשיו, אין לנו שום דבר. מעניין אותנו שלעם ישראל יהיה טוב. אז הוא אומר, לא נורא, מה שעשה, עשה, מכאן ועלה חושבנה תרע, וברוך השם, הכל מתהפך לטובה. זהו, היה עושה שלום איתו. מה החסרון של המן היה? שהוא נפל בידיים של אסתר. ואסתר, אין לה רחמים. כמו שאומר רבנו ארי, בן אורי אומר, כרחים אב על בנים. אבא מרחם על הילדים, אבל אמא לא. וזה גם אומר, ידי נשים רחמניות בשלו ילדיהם, אבל אבות לא עשו דבר כזה. כרחם אב על בנים. נשים יש להם אכזריות שאין אותה לגברים. ולכן זה ידוע, אם נפלת בידיים של שוטרת, ידוע עניין, כן. לכן, פה זה הנס של פורים, שהוא נפל בידיים של אסתר, והוא נפל, התחנן לה, התחנן לה. מה זה התחנן לה? הבטחות, עניינים, כאילו, מדברים טוב, כאילו, מה, זה לא סתם בוכים כמו איזה טן, התחנן לה. אמרה לו שום דבר, וזהו, וגמרה איתו, וזה היה הנס של פורים, שלא הצליח לפגוש את מרדכי יותר, כן? כן. אז אומר עוד, הבן איש חיים אביא על זה סיפור מעניין, אומר שמשל לאחד, שיום אחד הוא ראה אבן יקרה מאוד תלויה בכתר של המלך. והוא חמד אותה, אמר, זה האבן הזאת, היא צריכה להיות אצלי. ואז מה הוא תכנן? תכנן בתוכנית מאוד מאוד חשובה, באיך לפרוץ, איך לעשות. ובאישון לילה אחרי מאמצים גדולים כל כך שהוא התאמץ כמה חודשים לדעת איך עושים ומה השעות. וקפץ מגג לגג וממקום למקום, סיכן את עצמו מן הון להון,
והצליח לגנוב את היהלום של המלך. הוא לא שם לב שמישהו עוקב אחריו. מי עקב אחריו? השונא שלו. השונא שלו זה שכן מולו. עקב אחריו, ראו באמצע הלילה קופץ מהגגות, רץ אחריו, ראה מה הוא עושה. הוא ראה שהוא גנב את היהלום של המלך. מה עשה? גנב לה את זה מהידיים וברח. אז הוא בכה, אמר, אני סיכנתי את החיים, ומה לא עשיתי? בשביל היהלום. למי נתתי אותו? לשונא שלי. למה לי חיים? אומר, מי יעץ את העצה הזאת של סוס אשר רכב המלך וכל הדברים האלה? אני עצמי, אני עשיתי את כל זה, אני חמדתי את כל הכבוד הזה וזה, ובסוף הכל עשיתי, למי? לשונא שלי, מה אני יכול לעשות? כן? לכן זה היה בשבילו הפוך על הפוך. כן. זה הרב בן איש חי. כן. אומר, עוד אם זה יהודי מרדכי, אמרו לו, גמרא במגילה, דף ט"ז אומרת, נגמר לנו הזמן. אם זה יהודי מרדכי, אומר, אם משאר שבטים, אתה יכול לו. אבל משבט יהודה או בנימין, אפרים ומנשה, לא יכולת לו. יהודה דכתיב ידיך בעורף אויביך, ולפרים, לפני אפרים ובנימין ומנשה, עורר את גבורתך. כן? ועכשיו מה, הם לא ידעו מאיזה שבט הוא, מה עניינו? כן? אלא מרדכי יצא משימי בן גרה. ושימי בן גרה קילל את דוד, ודוד לא הרג אותו. למה לא הרג אותו? כדי שיוולד מרדכי. ידע שעתיד לצאת ממנו מרדכי, חיכה שהוא יוליד את יאיר. שימי בן יאיר, וממנו יצא מרדכי, חיכה שיוולד יאיר, ואז רק אחר כך יכל להרוג אותו. יוצא שמי גרם את ההולדה של מי? של בנימין? דוד. לכן הוא נקרא גם כן משבט יהודה. לכן קוראים לו איש יהודי. הוא היה בנימיני. מה יהודי? יהודי זה יהודה. אומר לך, הוא בעצם היה בן מוות שמי. מי גרם, ממה הוא חי? מדוד. דוד איש יהודי. יהודה גרם שהוא יוולד בעולם. לכן זה נקרא שכביכול דוד המלך הוליד אותו, ולכן הוא נקרא גם כן משבט יהודה. לא רק שהוא נקרא שבט אפרים ובנימין, לכן הגמרא אומרת, אם משבט יהודה ובנימין, אפרים ומנשה לא יכול לה. מה יהודי נכנס פה? הוא לא ביהודה. הוא אומר לך, הוא גם יהודה. דוד המלך גרם לו שיוולד, אין לך דבר גדול מזה. כן? ועוד אומר בתרגום יונתן, שיהודה זכה בברכתו של יעקב, אתה יודוך אחיך. שיקראו, אומר התרגום, שיקראו כל ישראל יהודים על שמך. לכן הוא נקרא איש יהודי על שם זה, ולכן זה נקרא גם כן יהודה. רבי חנניה עסקו לשנים רבות, רצון שיהיה לנו ניסים ונפלאות, בימים ההם, בזמן הזה, גם כן עם איראן, בעזרת השם. חנניה בן הקשה אומר, צריך לשמור חוזקו, צריך לשמור חוזקו, צריך לשמור חוזקו. Amen. Yeah.